איך תדעו אם הילד סובל מבעיות גדילה ומה הם הטיפולים החדשים? שלום לכם, כולם מכירים את הסבתא דואגת, הילד לא גדל מספיק. כמעט תמיד זו הגזמה, אבל יש ילדים שבאמת לא גדלים מספיק. מה עושים? יצא לנו לבדוק אישה אותי. בואי, בלי, תשחרר ידיים, סנטר מעט למטה, ותחזיקי מטר 48, 7. מעולה, מתוקה, כל הכבוד. בת כמה את, יובל? אני בת 11.5. בת 11.5, והיא עכשיו 1.48 מטר. כמעט. כן, כמעט 1.48 מטר. ואת זוכרת שהגיעה, ממש הייתה... יובלי, הייתה פצפונת. כשאת נגיד נמצאת היום בכיתה, אז את בגובה של הממוצע, או את יודעת? אז כשעליתי לכיתה א', אז הייתי ממש נמוכה, הייתי הכי נמוכה בכיתה, ועכשיו אני כבר בגובה ממוצע של הכיתה. מה זה עושה לילדה שנכנסת לכיתה א', והיא כזאת נמוכה מאוד? זה להרגיש שאתה מאוד קטן מכולם. היה טיפול. אוקיי, בגיל 3 היא מגיעה, היא באמת הייתה נמוכה מאוד, ואז? קודם כל אנחנו עושים בירור. מתחיל תמיד בשאלות, מה שאנחנו קוראים אנמנזה, אחר כך בדיקה גופנית ובדיקות דם. יובל למעשה ילדה בריאה. אני התחלתי את ההורמון גדילה בגיל מאוד מוקדם. כבר בגיל 3 אני הייתי מטופלת. היום את כבר עושה לבד? אני קצת מפחדת לעשות לבד. אבל את עוזרת, את מוציאה מהמקרר, כן. מכוונת את המינון, אולי רק השלב הסופי קצת קשה. כן. של הדקירה. דקירה איפה? אני עושה ביד. גדילה תקינה היא בעצם מדד לבריאות. וילדים, גם הנמוכים וגם גבוהים, כשהם גדלים באופן תקין, בדרך כלל זה מדד מאוד יפה לבריאות, וכשמשהו לא תקין בגדילה שלהם, יש לכך הרבה פעמים גורם שאנחנו יכולים לנקות ולסלק אותו ולאפשר להם לגדול כמו שצריך. אתה יודע שהסבתות צדקו, שהם אמרו, אם לא תוכל לא תגדל. אז אנחנו במקרים האלה הצלחנו לפתח מין תוסף מזון יחד עם מחלקת הגסטרו שלנו, פרופסור ענן שמיר, והדיאטנית שלנו, מיכל גוון, הצלחנו לפתח תוסף מזון שכשהוא ניתן לילדים נמוכי קמה ורזים, הוא בהחלט מצליח. מתי ההתערבות היא יותר אגרסיבית? גם במקרים של קומה נמוכה, מסיבה לא ידועה, שהקומה היא קיצונית נמוכה, והסיכוי של הבנות להגיע ל1.50 מטר, או לבנים להגיע ל1.60 מטר, הוא לא קיים. ובמקרים הללו אנחנו שוקלים לפעמים לטפל בהורמון גדילה. תגיד לי, דוקטור, מתי יונתן מגיע אליך? יונתן הגיע אליי לפני כ-3 שנים, היה גדל מתחת לעקומות. אז הבנו שלא בעיה רפואית, ואז מה קורה? החלטנו להתחיל טיפול בהורמון גדילה. כמה וכמה הוא גדל מאז? הוא גבה מאז התחלת הטיפול לפני 9 חודשים, 9 סנטימטרים. זאת אומרת, סביבות 1 סנטימטר לחודש. כשהקצב גדילה לפני תחילת הטיפול היה סביבות 4.5-5 סנטימטר. כלומר, לשנה. אתה מרוצה מהתוצאה? בהחלט. יונתן, מה היית צריך לעשות לעצמך? יש כאן עט, אתה מוציא, ואז יש מחט, ואז או כאן, או כאן. ואתה צומח לגובה? כן. אתה שמח? כן. אבא, מה שלומך? מעולה. היית מודאג? מאוד, מאוד. הצפי גובה של יונתן היה אמור להיות נמוך מהממוצע במיוחד לגברים. החלטנו להתחיל בטיפול, ובינתיים זה מצדיק את עצמו. תגיד לי, יונתן, מה אמרו לך בכיתה? בהתחלה שהגעתי חשבו שאני בגן, ועכשיו עדיין חושבים שאני בכיתה א', ודברים כאלה. זה בהתחלה היה לי, אבל אז אני פשוט הבנתי שאני לא צריך להתייחס לזה. והיום עוד במפה מתייחסים אליך? היום לא מתייחסים אליי ככה, הם מכבדים אותי, איך שאני, וזהו. באיזה כיתה אתה? דלת. הייתי נמוך, עכשיו גבעתי כבר. גילו שיש חוסר בהורמון. התחלתי את הטיפול 1.50 מטר, ועכשיו, אחרי 4 שנים, אני 1.71 מטר. באמת? כן. כתוצאה מ... מההזרקה. מההזרקה של ההורמון? כן. אנחנו מאוד מאוד ממליצים להימדד פעם בשנה. לכל ילד, כי מדידת גובה ומשקל אלה מדדים של בריאות. ילדים בריאים גדלים היטב, ילדים שלא גדלים היטב זה מעורר חשד
להפרעה כלשהי. תגיד לי, יונתן, אתה מכיר עוד ילדים בכיתה שלך, בשכבה, שלוקחים הורמון גדילה? אני לא מכיר בבית ספר, אבל אני מכיר מהחוגים שלי. כן. וגם אסי. השחקן? כן. גם הוא לקח הורמון גדילה, נכון? כן. ותראה לנו הגיע. זה שבסי לקח הורמון גדילה, זה השפיע עליך, נגיד? אמרת, הנה, אם הוא יכול, גם אני יכול? זה נתן לי דוגמה, וכן, ככה התגברתי גם על הפחד. אתה יכול להגיד לכולם, קטן קומה, מלא עורמה.